שלום וברוכות הבאות לעושות סדר. השנה נרצחו 8 נשים על ידי בני זוגן, והשנה עדיין לא הסתיימה. נוח לנו לצמצם את סוגיית האלימות נגד נשים לאלימות במשפחה, אלא שרצח ואלימות בתוך הבית מסמנים את הקצה של גילויי האלימות נגד נשים. בתוכנית היום ננסה להבין את התופעה, מה עושה החברה הישראלית כדי להבטיח ביטחון אישי לכל אישה ואיש, בבית ובחוץ, ומה עוד ניתן לעשות. איתי באולפן מירי בנשלום דור, מנהלת המקלט לנשים מוכות בירושלים של עמותת אישה לאישה, סוהר דקסה, מנהלת מקלט לנשים נפגעות אלימות וילדיהן של עמותת נשים נגד אלימות, ועורכת הדין גלית לובצקי מהאקדח על שולחן המטבח, הקמפיין לצמצום תפוצת נשק קל והאלימות שנובעת ממנו. שלום לכם ותודה שהצטרפתם אלינו. שלום. אז אני רוצה להתחיל איתך מירי ולשאול אותך מהי אלימות נגד נשים. כי לכאורה, תמיד כשאנחנו מדברים על אלימות נגד נשים, מתייחסים לסוגיה הזו של מה שאנחנו קוראים נשים מוכות, או אלימות בתוך הבית. הערכות של גורמי רווחה שבישראל חיות לפחות 200 אלף נשים מוכות, וכ-600 אלף ילדים עדים לאלימות, למופעים של אלימות בתוך הבית. אבל האם זאת ההגדרה? אלימות בתוך הבית? לא, אני לא חושבת שההגדרה היא אלימות בתוך הבית, למרות שרוב מקרי האלימות הקשים נגד נשים אכן מתרחשים בתוך הבית, או לפחות על ידי מכרים. האלימות הפיזית. האלימות הפיזית, אבל זאת בדיוק הנקודה שאני רוצה להגיד, שאישה מוכה היא לא רק אישה מוכה פיזית. ואנחנו מגדירות אישה מוכה בהגדרה הרבה יותר רחבה. אישה מוכה בעינינו היא אישה שגם אם היא לא מוכה פיזית, היא חיה בפחד, היא חיה בטרור, היא לא יכולה לקנות את מה שהיא רוצה, היא לא יכולה ללכת לאירוע של אחותה כשהיא רוצה, היא לא יכולה לבחור את הסמלה שהיא קונה, והיא לא יכולה להביע את דעתה באופן חופשי או את רצונה. זאת אומרת, אישה שהיא לא חיה באופן שהיא משוחררת מפחד מצד בן זוגה או מצד הוריה או מצד אחיה, מבחינתנו היא אישה מוכה. עכשיו, הרבה מאוד פעמים הנשים המוכות הן גם מוכות פיזית. רוב הנשים שמגיעות למקלטים מוכות גם פיזית. והאמת היא שהחוויה של האלימות הנפשית, של האלימות המילולית, היא לא פחות טראומטית ולא פחות מזיקה מהאלימות הפיזית. אז גלית, את יודעת, אני מסתכלת על נתונים בדף הפייסבוק של, האקדח השולחן המטבח, ושם אתם אומרות שמחקרים ברחבי העולם מוצאים שבבתים בהם מוחזק כלי ירייה, הסיכון לרצח נשים מוגבר פי 3-5, אלה נתונים מהעולם, לא מישראל, כי בישראל לא בודקים את זה, נכון. אולי בגלל שנשקים פה כל כך, הם חלק מהחיים שלנו בגלל הצבא, שהוא צבא העם, ילדים חוזרים הביתה עם צבא, למרות שגם שם ככל הנראה יש איזשהו שיפור. אבל עד כמה יש קשר בין כמות הנשקים לבין הפגיעה בנשים, האלימות הפיזית כלפי נשים, לבין, ובכלל בין החשיפה שלנו לנשק במרחב הציבורי לבין פגיעה בנשים? השאלה היא לא בהכרח מה היחס בין כמות הנשק לכמות האלימות, אלא לנזק שנגרם ולתוצאה שנגרמת. כי אם במהלך ויכוח בין גבר לאישה, בין שכן לשכנה אחרת, אפשר להתרגז, אפשר לזרוק צלחת, אפשר אפילו להרים יד, זה מאוד לא נעים, זו חוויה מאוד מאוד קשה, יכול לגרם מזה נזק. אבל אם באותו ויכוח בדיוק יש אקדח על השולחן ואתה תופס אותו ויורה, אז זה נגמר במוות או בפגיעות מאוד מאוד קשות. אגב, מהנתונים שלנו, הרבה פעמים היורה, ברגע שהוא הביא מה הוא עשה, פשוט מתאבד. כלומר, במקרה הזה, הנגישות של הנשק ושל הכלי הקטלני, שהמטרה שלו זה להרוג, בעצם גוזלת יותר מחיים של קורבן אחד. הנוכחות של נשקים בכלל במרחב הציבורי בישראל היא מאוד מאוד משמעותית. זו חברה מאוד אלימה. זו חברה מאוד מחומשת, נקרא לה אפילו ככה. כשאנחנו מסתכלים על הנתונים שמתייחסים לקבוצות אוכלוסייה שונות בתוך החברה הישראלית, למשל פלסטינים אזרחי ישראל, אנחנו מגלים שאם בין השנים 2004 ל-2014, במהלך עשור, נרצחו בסך הכל 220 נשים, 196 מתוכן בתוך המשפחה, אבל 76 מהן היו ערביות ממוצא ערבי. ואז נוח לנו בתקשורת, אם בכלל מדווחים על המקרים האלה של אלימות כנגד נשים, מדווחים ומספרים בעיקר משתמשים במונח המכובס, אלימות על רקע כבוד המשפחה.
המשפחה, או אלימות על רקע תרבותי. זה לא התייחסות ששמורה רק לפלסטינים אזרחי ישראל, אבל בעיקר, זו דרך שלנו פשוט לתת את המציאות מתחת לשטיח, או שבאמת יש פה עניין תרבותי, סוהר? לא, אני מסכימה איתך שזה בעצם ניסיון לטטא ולא לתת פתרונות. זה הכי קל להגיד שזה לא שלנו, זה שלהם. נשים נרצחות לרוב כי הן נשים, אם היו פלסטיניות או מכל חברה אחרת. ואני חושבת שהמספר שעליו הצבעת שהוא כן גדול מהיחס של הנשים בתוך החברה, כן, משמעותית, הוא בגלל שגם אין טיפול נכון ונאות, ומתוך אלה, אני אתגר אותך עוד יותר, מתוך המקרה הרצח האלה, בוא נבדוק כמה באמת מהם הוגשו כתבי אישום או נתפסו אנשים הרוצחים. ויש אלה שיבואו יגידו לך, כי אנשים או המשפחות לא משתפים פעולה. אני אחלוק על דעתם ואני אגיד פשוט שהמדינה לא עושה מספיק ולא עושה נכון בשביל לתת ביטחון לאנשים החיים בה. אני קצת חולקת על סוהר. אני מסכימה לחלוטין שזה משהו שצריך להילחם בו עד חורמה, אבל אני כן חושבת שיש כאן יסוד תרבותי שקשור למעמד של האישה בתוך המשפחה בחלק מהתרבויות. שזה לא רק התרבות הערבית, זה גם למשל רואים את זה בקהילות אחרות. בגדול, בכל קבוצה ששמרנית יותר, מסורתית יותר, פחות משכילה, מעמד האישה בקבוצה קצת יותר נמוך, ובמצבי קיצון, בשוליים של התרבויות האלה, אנחנו מוצאים את האירועים הקשים האלה של אלימות, ואיפה שאני לגמרי מסכימה עם סוהר, ואני מניחה שגם תסכים איתי, שגם במקומות האלה שמדובר על משהו תרבותי, החובה שלנו להילחם בזה ולא לקבל את זה כמשהו תרבותי. זה לא לגיטימי, זה לא בתוך ההגדרה של פלורליזם תרבותי, להקות אישה אם היא לא מתנהגת כמו שאתה מצפה שתתנהג. ברור. וצריך כן לשפוט מה שבאמת לא נעשה מספיק. תראו, אי אפשר להתעלם ולשוחח על אלימות נגד נשים, בלהתעלם ממציאות החיים בישראל. שבועות האחרונים קרה פה משהו. המשהו הזה הוא מצד אחד גל טרור, אבל מצד שני התגובה של הרשויות הייתה, קודם כל, אמירה של ראש הממשלה כלפינו, אימהות ונשים, שיש לנו סיבה טובה ומוצדקת להיות מודאגות, זאת אומרת, העלאת רף החרדה, אבל אז גם מפי אותם גורמים, מקבלי החלטות, האמירה לכו להתחמש. צאו לרחובות חמושים, הקלות במתן רישיונות לנשק מצד אחד, ומצד שני, תמונות די משעשעות, במרכאות, כן? של נשים שמסתובבות עם מערוך בתוך התיק, או אנשים שמסתובבים עם נונצ'קו, או כל מיני מקל של מטטה וכל השאר. איך משפיעה האווירה הזו ובעצם האמירה המאוד ברורה של הרשויות, אנחנו לא יכולים להגן עליכם, אתם, האחריות שלכם האזרחים להגן על עצמכם, איך היא משפיעה על תחושה של גברים ונשים? יצאנו לרחוב ושאלנו, בואו נראה. אני עדיין לא יישמתי אותה. את האמת, היום אני כן חושבת. לא, ממש לא. הלוואי ולי, אני הייתי יכולה להוציא נשק. אני אישית לא הייתי מרגישה שזה יתרום למצב. בדיוק דיברתי על זה עם אחי אתמול ואמרתי לו, כן, אני מתכוונת לקחת שוקר חשמלי ואני ממליצה לכולם. וכאילו, בגלל שאני לא רשאית, אז אני לא יכולה, אבל לא יודעת אם הייתי מחזיקה גם ככה. כאילו, לא יודעת, לא התעמקתי בזה מספיק. לא. לא, אולי תרסיס, גז מדמיע להגנה עצמית, אבל אני אישית גם קשה לי לפגוע במישהו. כמו שעכשיו בזמנים האלה, כן, צריכים כולם להיות עם נשק. צריך לאמץ את זה, להסתובב עם נשק, כי במצב של היום זה באמת מפחיד. אבל מי שמסתובב עם נשק, כמובן שיהיה לנו את הביטחון שהוא אדם אחראי. אני פשוט חושבת שזה יגרום ליותר פרנויה מהכל. אני חושבת שלהסתובב עם נשק או בכלל להשתמש בנשק זה סתם לגרור עוד אלימות. כאילו להחזיר אלימות על אלימות, ואני חושבת שזה לא פתרון טוב. כי אם המדינה לא תגן עלינו, אנחנו יכולים להגן על עצמנו. אין הרבה אופציות, אני חושבת. אני לא בעד שזה יהיה כמו באמריקה, שמותר לכל אחד לשאת פה נשק. אבל במקרה שמדינה מאבדת את האפשרות להגן על תושביה, התושבים צריכים להגן לבד. אתה חייב להגן על עצמך. אתה לא יכול להיות כסם מובל לטבח, מין תמים כזה עובר אורח
מסתובב לך ומישהו ידקור אותך. אני לא אתן את זה. כמובן. כי גם אם אני לא אהיה עם אותו נשק ובחורה על ידי שתהיה צמודה אליי, תהיה, זה כמובן שיעזור לי. ולא נחכה שגבר יבוא לעזור לנו. אני יודעת שאם יבוא ויתקוף אותי מישהו, אז יש מישהו שיגן עליי. לא יודעת, קשה לי להגיד. תחושות משתנות. כי באמת, מצד אחד יש לך את הפחד הזה שכן, יבוא ויתקרו אותך, כי לכי תדעי מה קורה. אבל מצד שני, לא יודעת, זה לא מצב תקין מבחינתי, את מבינה? כן. כן. כי אני בטוחה שאם יקרה משהו, הם יבואו להגן. אני רוצה לחשוב ככה. לא, ממש לא. לא, אני ארגיש שאנשים לא מוסמכים, שלא אמורים להסתובב עם נשק, מסתובבים עם נשק. זה סתם, אני דווקא ארגיש פחות בטוחה. אז אנחנו רואים תגובות מאוד מעניינות. מצד אחד, אמרו לנו שיש לנו ממה לפחד, והאמת היא המצב הוא די מפחיד, אז אנחנו מפחדים. הסוגיה הזו של כמות הנשק במרחב הציבורי, היא סוגיה שיש לה מחירים מאוד כבדים. המאבק של הפרויקט האקדח על שולחן המטבח, צבר הצלחה מרשימה ביותר. זאת אומרת, באמת, אפשר לומר שזה אחד מן הקמפיינים הציבוריים המוצלחים ביותר שיהיו לנו בשנים האחרונות בישראל, שהמשמעות המיידית שלו כמובן, היא גם הצלת חיים. שאותו כמשמעו. אלא שנדמה שדווקא עכשיו אנחנו בעצם חזרנו אחורה בבת אחת, בתוך חודש, כמעט לתחילת הקמפיין. זאת אומרת, אם הייתה הבנה שנשק במרחב הציבורי הוא לא בהכרח גורם מספק הגנה, אלא לעתים יכול להיות אפילו גורם מסכן חיים ממש, פתאום עכשיו כולנו מצפים, או הציפייה מאיתנו היא שאנחנו כולנו נתחמש בנשקים של ממש. איפה עומד הפרויקט הזה עכשיו? אז קודם כל אנחנו באמת מאוד מודאגות ממה שאנחנו רואות בשבועות האחרונים. אני כן יכולה להגיד שאנחנו לא רואות בזה חזרה לנקודת ההתחלה. בקיץ 2013 המשרד לביטחון פנים, אחרי באמת המאבק הציבורי המוצלח, הוציא הנחיות שאוכפות סעיף שנחקק 5 שנים קודם, בשנת 2008, שלפי מאבטחים היו צריכים להשתמש בנשק שלהם אך ורק למקום האבטחה. כמו שקבע החוק, בית של מאבטח לא צריך להיות מחסן. התוצאה כמעט מיידית של הדבר הזה הייתה שהרבה פחות מאבטחים הסתובבו חמושים. פתאום כשחברות האבטחה, שהן חברות מסחריות, היו צריכות לקחת אחריות על הנשק, ויש לזה עלויות שעד כה פוזרו באופן שקוף, פתאום הגיעו למסקנה שאולי לא צריך כל כך הרבה נשק. כן, ראינו את זה בהרבה כניסה למקומות ציבוריים רבים, שפתאום מאבטחים שקודם לכן היו חמושים, עומדים שם ומאבטחים את המקום כשאינם חמושים, ואמת שתחושת הביטחון לא נפגעה, ויותר מזה, הביטחון האמיתי לא נפגע, אלא שעכשיו קורה משהו אחר. עכשיו הציפייה היא, ואפילו הדרישה מאזרחים להתחמש. יש כאן בעיה, נכון. יש כאן תופעה בפסיכולוגיה התנהגותית שקוראים לה יוריסטיקת הזמינות. זה אומר שבן אדם מודאג מהדברים שהוא יכול להוציא מהר מהזיכרון שלו. ובגלל שאירועי טרור ואירועי דקירה זוכים לפרסום מאוד גדול, אנשים חושבים שהסכנה יותר גדולה ממה שהיא באמת. במקביל, אירועים של אלימות במשפחה, דווקא לא אלה שמסתיימים במוות שכן לצערנו זוכים לפרסום, אלא דווקא תחושת האיום בבית. הפגיעות הקלות כביכול, גם מהנשק, גם מדרכים אחרים, פחות זוכים לפרסום, אנשים לא מודדים אותם מול הנשק. האם הבעיה היא שיש אלימות על רקע לאומני, על רקע טרור, או שהבעיה היא שיש פגיעות בחיי אדם? אם הבעיה היא שיש פגיעה בחיי אדם ורוצים להציל בני אדם, אז חשוב לא פחות שהם לא ייפגעו מכדור טועה, מטעות בזיהוי, מהאלימות בתוך הבית. אז אומר, איך זה נראה כל הדיבור הזה על התחמשות בכלל, של הקריאה של אזרחים תגנו על עצמכם, איך זה נראה בחברה הפלסטינית ישראלית? כי הרי לא באמת רוצים לראות אתכם מסתובבים נשקים. כן, זה ברור שזה היה בעצם מכוון לאוכלוסייה היהודית יותר, ואני חושבת שזה בעצם, שוב פעם, הניסיון לזרוע הפרד ומשול בין האוכלוסיות השונות שחיות כאן ביחד ויכולות להגיע לפתרון אמיתי. וזה הפרד ומשול, וזה בעצם נעשה מראש ממשלה, ממשרדי ממשלה, ומהמוסדות של המדינה, שעוד פעם מרחיקות וזורעות את הפחד הזה בין האוכלוסיות.
אוכלוסיות שחיות כאן ביחד. מירי, עד כמה באמת האווירה הזאת של הסרת אחריות של המדינה והיחידים שיכולים לדאוג לביטחון האישי של אזרחים פה הם האזרחים עצמם, עד כמה זה משפיע על היכולת של נשים שגם כך סובלות מהדרה ומהשתקה ומהאלימות לבוא ולבקש עזרה או להגן על עצמם באיזושהי דרך? אז קודם כל אני חושבת שהאלימות שמסביב היא מייצרת אלימות נוספת. זאת אומרת, העובדה שיש פיגועים ושיש יהודים שפוגעים בערבים ברחוב, וכל מה שקורה סביב הדלקת הלאומנית, הלאומית שיש לנו עכשיו, בהחלט גולשת למעגלים נוספים, וזה מאוד מדאיג. כי אני חושבת שכשיש אווירה כזאת, אז יותר בקלות מכים אישה, גם בבית, גם בחוץ, גם בלי קשר ליהודייה ערבייה. הכל, יש כאילו כל ה... וזה גם מעורר. כן. עכשיו אני רוצה להגיד עוד משהו. אנחנו במקלטים וכל הארגונים הפמיניסטיים, אחד המסרים המרכזיים לנשים שאנחנו עוזרות להם, זה באמת שיקחו אחריות על חייהן. כן. עכשיו זה קצת טריקי העניין הזה, משום שכן, אישה, אנחנו רוצות להעצים אותה, אנחנו רוצות ואנחנו אומרות לה, גורלך תלוי בידייך. אל תסכימי, תתנגדי, תעשי, תתבעי. אבל עכשיו, באווירה הקיימת. זהו, עכשיו. אז כן, אני, למרות שיש קשר, זה גם לא אותה סוגיה בדיוק. כן. זאת אומרת, האישה אכן צריכה להמשיך ולהתקדם בתהליך שבו היא לוקחת אחריות על חייה. אבל המדינה לא יכולה להסיר את האחריות ולהטיל אותה על הפרט, כי זה חושף, זה מחליש, וזה מערער ביטחון, וזה חושף גם לסכנות נוספות. זאת אומרת, אישה לא יכולה לדאוג לעצמה עם הארוך ברחוב. זה התפקיד של המדינה. ברור. והתפקיד של המדינה לדאוג לזה בכל מיני אמצעים, שזה לא כאן המקום, זה גם, אני רומזת גם לזה שאולי צריך לעשות משהו ברמה המדינית. בוודאי. ולא רק לחפש איך אפשר יותר למנוע ולעצור את האלימות וכו'. ברור. גלי, אז מה אתם הולכות לעשות עכשיו? כי נדמה שעכשיו הפרויקט של האקדח על שולחן המטבח, הוא כבר לא רק על שולחן המטבח, הוא בכל מקום. המופע הזה של נשק והרשות להשתמש בו, כמעט מול כל אחד שנראה לנו חשוד ובכל מצב, היא רשות שניתנה לנו מעל המסכים ומעל הבמות, מקבלי החלטות. אז במישור אחד פנינו גם לשר לביטחון פנים, גם לגורמים בצבא, גם לגורמים במשטרה, בשביל לראות, קודם כל להבין מה בדיוק קורה. זאת אומרת, זה שבתקשורת אנחנו מקבלים סיכור מסוג מסוים, לא בהכרח אומר שהתבחינים וההנחיות והקריטריונים הם בדיוק מה שחשבנו שהם. אז קודם כל צריך לדעת איפה בדיוק אנחנו עומדים, כדי לדעת איך מתמודדים עם זה. זה המישור אחד. במישור השני, העניין של מודעות ציבורית, היא בהחלט מה שאנחנו לא מפסיקות להתעסק בו. שכאן זה קצת, זה הולך בשני כיוונים, כי מצד אחד יותר אנשים מודעים לזה, התגובות שאנחנו מקבלות, גם ברשתות החברתיות, גם לא בהכרח כלפינו. ראינו את זה גם בתגובות של אנשים ממשאל הרחוב, שיש אנשים שמבינים היטב את העובדה שעצם הריבוי של נשקים לכשעצמו מייצר אלימות וסכנה אמיתית לחיים. אז זה מצד אחד שאומרים, אוקיי, אנשים יותר מודעים ויותר יודעים, אבל הצד הבעייתי בסיפור הזה, זה שכביכול יש כאן פגיעה בתחושת הביטחון השקרית. אבל תחושת ביטחון היא דבר שחשוב לא פחות כמעט כמו ביטחון. ואם אנחנו, אם לי יש את האשליה, וזאת אשליה, שיותר נשק ברחוב גורם לי להרגיש יותר בטוחה, קל לי יותר ללכת ברחוב. בדיוק כמו האשליה שאם אמרו לי, אם לא תלכי ברחוב חשוך, לא יאנסו אותך, כן. היא עוזרת לי להדחיק את המחשבה שבעצם רוב מקרי העבירות מין הם מאנשים מוכרים. וקורות בתוך הבתים. כן. אבל תחושת הביטחון הזאת, שהיא הולכת בד בבד עם המודעות, זה מחיר שאנחנו משלמות מצד אחד, ומצד שני, פחות אנחנו רואים את כבר שיש יותר ויותר אנשים שאומרים, אני לא אכנה להיסטריה הזאת, אני לא אסכן אותנו בשביל התחושה. אנחנו נלצות לסיים כאן, ורק נאמר שהמאבק באלימות בכלל ובאלימות נגד נשים בפרט צריך לעבור עוד דרך ארוכה. יש עוד הרבה מה לעשות. האחריות מוטלת על כל אחת ועל כל אחד מאיתנו, גם הנפגעים, גם אלה שעומדים מן הצד, ובוודאי, בוודאי שמקבלי ההחלטות. אבל דבר אחד ברור, אי אפשר להפריד בין מציאות חיים של כיבוש והדרה לבין תופעת הפגיעה בנשים, גם לא בתוך הבית. תודה רבה לסוהר דקסה, לגלית לובצקי, למירי בן שלום דור. תודה שהצטרפתם אלינו, ותודה לכם שהצטרפתם אלינו לעוד מהדורה של עושות סדר. עד הפעם הבאה.